גל, מה אתה מעדיף? כל פעם שאתה הולך לישון, אתה הולך לישון עם מישהו שאתה לא מכיר. אלי, אלי של... לא, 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 לא! או ש... כל פעם ביום, אתה לא יודע מתי, אין לך מושג מתי, אתה פשוט נהיה שיקור. התחזיות מראות ירידה, ועכשיו אנחנו צריכים להחליט. שומרים או מוכרים? 96 מיליון דולר. גל, מה אתה אומר? מה אתה מעדיף? שיש רגע ביום, יש רגע ביום שאתה לא יודע מתי, אתה פתאום קפו? נכנס למעלית, וואו. תן לי לעבור. אתה לא מקשיב, תן לי לעבור. מסיבה, נכנס למעלית. אם היית בן אדם, היית נותן לי, בגלל שאתה חמור, אתה לא נותן. להתרגש מעלית. אני מתכוונת לחנוק אותך. וואו, אווירה. או שמתישהו מישהו קורא בשם שלך ואתה פשוט מקיז. Эй, мадам! Технология, разработанная для американских астронавтов, доступна и вам. KingCoil iSpace с системой равномерного распределения давления и контроля над температурой придает ощущение невесомости во время сна, чтобы он был спокойным и... Ой-ой! Сабаба, зовут ха, зовут ха. Мата мадим. Ахшав! Асара еладим. Асара еладим ахшав. О! Гала, анта олег. Yo! Yo, yo, yo! Ah.